דיכאון אחרי לידה הוא מצב בעל השפעה רבה גם על האישה וגם על בריאות התינוק שלה ומכאן החשיבות הרבה של הטיפול בתופעה זו. איך מטפלים בדיכאון אחרי לידה? על כך בסרטון הבא. הטיפול בדיכאון לאחר לידה חייב להיות משולב. יש לו גורמים ביולוגיים, פסיכולוגיים וסביבתיים ואנחנו חייבים לטפל בכל הגורמים האלה במקביל. הטיפול הביולוגי מתבסס על טיפול תרופתי לרוב אשר ניתן לאחר אבחון פסיכיאטרי וגם ניתן על ידי מרשמים שרק הפסיכיאטר או רופא המשפחה יכולים לתת. אנחנו מדברים על טיפולים נוגדי דיכאון, טיפולים נוגדי חרדה, לפעמים יש גם צורך בטיפול לעזור בשינה. מבחינה פסיכולוגית חשוב לעבור הערכה מאוד מעמיקה שתעלה על הגורמים העיקריים והמוקדים העיקריים שעומדים בבסיס של המשבר שהאישה עוברת. לפעמים במצבים שבהם הדיכאון לא מאוד עמוק, אנחנו יכולים להתחיל ואולי גם להסתפק בטיפול פסיכולוגי. אסור להתעלם מגורמים סוציאליים וגורמים חברתיים שונים וסביבתיים. למשל, צפיפות דיור שיכולה להיווצר לאחר הולדת תינוק, משבר זוגי, בן הזוג. משבר שנובע מאיזשהו קשר חדש ומתפתח עם אם היולדת או עם חמתה וגורמים נוספים. התמיכה באישה צריכה להיות תמיכה מוחלטת ולפעמים גורמי התמיכה גם צריכים ייעוץ. למשל שיבינו את הקושי בתפקוד סביב השעון, בחוסר שינה, בצורך בהנקה, לעזור לאישה לצאת גם להתאוורר קצת, לעזור לאישה לישון. ועוד דברים מהסוג הזה. אז הטיפול חייב להיות טיפול משולב ולרוב לכלול את כל המרכיבים שאמרתי. ההתנהלות מול המערכת היום היא די פשוטה, לרוב אישה יכולה לפנות לרופא המשפחה, לקבל הפנאה לפסיכיאטר, לרוב הפסיכיאטר הוא זה שמחליט אם יש צורך להפנות גם לבירור פסיכולוגי, הפסיכיאטר הוא זה שייתן את המרשמים לתרופות. ויעקב אחר האישה לאורך הזמן. דבר נוסף שחשוב לזכור זה טיפול מונע. ישנם נשים שנמצאות כבר בהיריון ואנחנו יודעים על גורמי סיכון להתפתחות של דיכאון לאחר לידה. בנשים אלה חשוב מאוד לתכנן תוכנית עוד בזמן ההיריון כדי למנוע את התפתחות המצב הזה ואנחנו יכולים לעשות את זה כמעט ב-90% מהמקרים של נשים שפונות לטיפול בזמן. הטיפול יימשך לרוב מספר חודשים, רוב הנשים יחזרו לחלוטין לתפקוד מלא לאחר הטיפול, ובאופן כללי הפרוגנוזה, זאת אומרת המהלך של המחלה הזו, היא מאוד טובה במידה והאישה אכן מקבלת את הטיפול ואת האבחון בזמן. לסיכום, הטיפול בדיכאון לאחר לידה הינו טיפול משולב לרוב תרופתי, פסיכולוגי וסביבתי, תמיכתי, הטיפול הוא מאוד יעיל, הפרוגנוזה מאוד טובה, ניתן למנוע בחלק גדול מהמקרים את ההתפתחות של המחלה וחשוב מאוד להגיע לאבחון בזמן כדי לקבל את הטיפול.